כל זה שאני מספרת לך על אישיות כזאת שהיא כולה לב, הוא גם, את מבינה שגם היה לו קור רוח ועוז. שילה כהן נולד בחפוו בטבת תשנ"ט, ה-15/1/1999, לאביו אריה ואימו רותי. את ילדותו העביר בעיר שדרות. לשילה שני אחים ושתי אחיות, ואת שנות נעוריו העביר בישיבה התיכונית בסוסיא שבהר חברון. לאחר מכן למד בישיבה גבוהה באילת. בזמנו הפנוי אהב שילה לטייל. אחד מתחביביו היה לעשות מסגרות ממתכת. שילה כהן הוא הגיבור שלנו. איזה ילד היה שילה? שילה ילד שמח, מאוד חקרן, אהב מאוד משפחה, חברים, וכל הזמן אהב למצות את הרגע שהוא נמצא בו. לרוב התמונות שצרובות לי וזכורות לי, זה ילד עם המון המון שמחת חיים וזרימה, ותמיד ככה מקפץ בכלילות וטיולים שככה הוא מדלג בהם ממקום למקום, והכל ככה בחיוך. ילד גם ממש אהוב. כתבתי לו באחת הפעמים שהוא התברך בנסיעת חן. אמרתי לו שהוא לא יכול לקחת את זה בקלות, כי זו ברכה מדהימה שמישהו מתברך בנסיעת חן. באמת, בפשטות, בענווה. בעצם מי שהיה קודם כל נתחיל מהסנדקות. מי שהיה הסנדק שלו זה חבר טוב שלנו, שמעון בן אמרה. הוא גרים בקריית ארבע, והוא השתתף בקרב שהיה בסמטת הגבורה בחברון. והחלטנו שהוא יהיה הסנדק של שילה. שם גם נהרג דרור ויינברג. גם כילד הוא דימה לוחמים, היו לו המון רובים מצעצוע. כל הזמן בסוף התחפושת הייתה מוטת רובה. אני זוכר שפעם היה טיול משפחתי בבית ג'וברין, הוא נפל לאיזה בור קטן. והוא סיפר סיפורים בסוף, כאילו, מה היה שם? שואלים אותו, נו שילה, מה היה שם? והוא התחיל לספר סיפורים שהיו שם הפלישתים, הוא נלחם נגד הפלישתים. זה היה כל כך משעשע הסיפור הזה. הוא היה, אני חושבת, בין 5-6, משהו כזה. כמה היית כשהוא נולד? 6. מה תמיד תמיד ילד תשובה וחייכן עם שיער כזה, היה לו פוני כזה תמיד שחור גולש כזה וגומות. הוא באמת תמיד היה ילד מתוק, כאילו חברות שלי היו מגיעות אליי הביתה, הוא היה יושב להם על הברכיים והם היו, כאילו היה קל להתאהב בו כל הזמן. איך המקום שלו בתוך המשפחה, בין האחים, הוא היה נחשב אחה? הוא קודם כל הסנדוויץ'. בלי בעיות של סנדוויץ' נראה לי. ככה כשדיברנו אני והוא, תמיד הוא ידע להגיד מה הוא מעריץ אצל האחים האחרים. ואני חושבת שכל אחד מהם גם העריץ אותו באותה מידה. תספרי לי קצת באיזה אח הוא היה. זה בעיה שהכל עכשיו נשמע קלישאתי, כאילו. כשבן אדם נהרג מספרים המון המון דברים טובים. אני חושבת שכל מי שסביבי יכול להעיד שכל מה שאני אגיד עכשיו הוא כל מה שאמרתי גם לפני חודשיים, כאילו מאז ומתמיד. שהוא באמת היה אח הכי טוב שיש. באמת. אני חושבת שהם... אני לא מכירה הרבה אחיות שמעריצות אחים קטנים שלהם. כאילו זה לא נראה לי דבר טריוויאלי. אני חושבת שמספיק להסתכל על התמונה שלו ולהבין, יש לו אור בעיניים, יש לו גומות וחיוך, ולכל מקום שהוא נכנס מתאהבים בו. באמת, כאילו במובן הכי פשוט של המילה, בלי שהוא מתאמץ. הרבה חזר המושג הזה מנהיג, וראינו בו מנהיג, אבל באמת מנהיגות במובן של להסתכל על אדם ולהבין ש... שאני חשוב לו, שהוא מתעניין בי,
ומכאן הרצון הזה להיות קרוב אליו, להיות חבר שלו. בוא נדבר רגע על השביעי באוקטובר. שש ברבע בבוקר, קסמים ברצף מטורף שלא היה כזה, שהיא לא ישן בממד, זה החדר שלו. כולנו רצנו לממד, והוא כל כך היה עייף שהוא אפילו לא שם לב שנכנסנו לממד. ואז הוא התעורר ובעצם הבין שהפלאפון שלו לא טעון ולא דלוק. הוא דאג להדליק אותו. והבן השלישי איתי מתחיל לקבל סרטונים. והוא מראה לי, אנחנו מכירים את שדרות ואנחנו קולטים את הטנדרים נוסעים. כל נקודה שנמצאים בה. מהר מאוד שילה מתעשת ומתקשר ליחידה. ואז מי שנמצא קונן ביחידה, אשר דג, בעצם מספר לו שהקפיצו את הצוות קונן, והם אוטוטו על המסוק הראשון לעזה. בסוף שילה מחליט שהוא עולה על מדים, לא מחכה להנחיה. לבוא ליחידה, ואין לו בכלל נשק. היה לו רק אקדח, הוא לוקח לאחיו הצעיר את הנשק. לא דאגתי. באמת שלא דאגתי. אני ממש זוכרת את הרגע שהוא יצא מפה, ככה מתארגן, עזרתי לו גם כן להתארגן, וחיפש את יודעת מדהים. הוא הגיע לצומת נרעם, ממש בכניסה לסדרות. סבנה של סיירת מטכ"ל מגיעה להוריד פצוע, הם פותקים את הדלת, הוא מזהה בתוך הסבנה, חבר שסיים איתו קורס קצינים, הוא רץ אחרי הסבנה, דופק לה על הדופן ואומר להם, תיקחו אותי איתכם. והם נכנסים למפלסים והם נלחמים במפלסים. ממשיכים לצומת סעד. כל זה הוא בעצם עם צוות של מטכ"ל שהוא לא אינטגרלי, הוא לא כלום, אבל הם העידו אחר כך שהוא נהיה חלק מהם לגמרי. ממשיכים לבארי, נכנסים לקיבוץ, בית ראשון, בית שני, נכנסים את ההרים. בבית הרביעי רואים 8 דמיות, אבל לא הבינו אם זה כוחותינו. והשמונה האלה פותחים בירי מאוד כבד, ובעצם שילה נהרג במקום. שומעת פתאום על אח גיבור, זה מסתדר לך עם הדמות? זה מסתדר לי מאוד, גם שום דבר בכל ה... בכל מהלך הלחימה שלו ובכל מה שהיה לא הפתיע אותי. אני מכירה את שילה. אני גם בתחושת בטן שלי, ברגע שראיתי את הסרטון הזה של המחבלים בסדרות, המשפט הראשון שאמרתי זה שכנראה שילה כבר לא בבית. היית מעדיף ששילה לא ינהג בקבורה? זה לא שאלה אליי, זה שאלה אליו, ואולי הוא שואל אותי. זה לא דיון. זה... אני חושב שזה ב-DNA שלו. אנחנו צריכים לומר את האמת, זה ה-DNA שאנחנו הנחלנו. זה הדרך שאנחנו חתרנו אליה. לא היה עכשיו איזה רגע של כעס על בורא עולם? אני לא יודעת אם לקרוא לזה כעס. שאלות אני שואלת, אני חושבת שמותר לנו לשאול וזה בסדר לשאול שאלות. אני יודעת שהתשובות לא מתקבלות במיידי ולא תמיד מתקבלות בדרך שאנחנו רוצים אותן. גם לא מתנה את היחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא לפי מה שיש לי או אין לי. האמונה קיימת. אין לנו שום קפדה, ודאי שאי אפשר לומר, אין לנו שום טרוניה כלפי שבעיה. הקדוש ברוך הוא מחלקל את צעדיו בעולם הזה. אנחנו אנשי אמונה. אני חושב שצריך לחזק את העם, כי רק בדרך הזו של אמונה בקדוש ברוך הוא, איש לפי דרכו. באמת לרגע לא חששתי, שום דאגה. הרבה אמהות מספרות שהייתה להם איזושהי תחושה, באמת באמת שלא הייתה לי תחושה. הייתי בטוחה שהוא נותן יד במה שצריך לעשות לחוזר הביתה. קראתי תהילים, כמו שאני נוהגת לקרוא תהילים, קראתי לי, אתה יודע, ש... הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, ולאורך כל הדרך תחושה של ביטחון שלמה שהמצב פשוט יסתדר.
החיבור הזה רגע של מחבלים שמגיעים לבארי, והבן שלכם, גיבור ישראל, שעוזב הכל בסדרות, ותופס פיקוד על שני צוותים של סיירת מטכ"ל שהוא בכלל לא מכיר אותם, והם נלחמים בדרך, ומגיעים לפה שיש כאן עשרות מחבלים בתוך השכונה הזו, עשרות מחבלים, והם נלחמים בקבורה כדי להציל נפשות, זה הסיפור של עם ישראל. זה נצח ישראל בדיוק. הדלקנו אומנם נרות זיכרון, אבל אנחנו גם מדליקים נרות חנוכה. וכמו שהמכבים אז היו החוליה הזו בשרשרת שמגינה על עם ישראל, אז היום זה הגיבורים, זה חיילי צה"ל, ובהם שילה, שהוא ממשיך דרכם של המכבים. אני רק אגיד שלא ידענו בהתחלה בעצם מה הסיפור שהיה, אם שלא לאט לאט ככה הצמדנו את הפיסות, כל פעם שמענו חלק מהסיפור, מה קרה איתו באותו יום, ושהתברר שהוא בעצם הקרב האחרון היה על בית, זה היה כל כך, כל כך שילה, כי הוא היה ילד של בית, של משפחה. ומבחינתו לפעול על בית זה לשמור על בית שיש בו, מה שיש בבית שלו, חיים של שמחה, של רוח, של נתינה, של מקום שגדלים בו, מקום שצומחים בו, לא משנה מה להיות בסוף. ואני חושבת, אם אני מכירה אותו מספיק טוב, ונראה לי שהכרתי אותו מספיק טוב, נראה לי שכל זה עבר בראש שלו. ואני מרגישה שהיה המון דברים בחיים, כל מיני בחירות וכל מיני דברים שהוא עשה, שהייתי מסתכלת ואומרת, לא, בבקשה, שילה, כאילו זה... זה מסוג הדברים שאני רואה את עצמי אחר כך, מתראיינת עליך, כי זה האנשים, ובסוף את רואה את הספרים שהוא קרא, כי זה מישהו היה, והוא קרא על הגיבורים ועל דור ויינברג ועל מפקדים, וזה מה ש... זה מה שהעסיק אותו כל הזמן. ובכל מיני התנהלויות עם חניכים שלו מהסניף, או לשים לב למנקה רחוב, באמת, דברים שהם כאילו, הם באמת נשמעים לי כאילו... קצת פחות מושלם רגע. כן, ממש ככה. כאילו, אל תעשה את זה, בבקשה, רק לא את זה, כאילו, זה להיות טוב מדי, באמת, זה פשוט כאילו... התכונה שמאוד אהבתי את זה שיכולתי נגיד לכעוס עליו או להעביר ביקורת, הילד מצפה לאיזושהי התפרצות ריצונית ראשונית כזאת שהוא יבלום אותך, יגיד לך איזה רגע משהו, תעצרי. ותמיד זה היה מסתכל לי בעיניים. חושב שאני צודקת, אם היה מאוד צודקת, אמא לא אומר מה שהוא רוצה להגיד לי. אבל הכל מתוך כבוד. כאילו, זה מי שהוא, והוא מתהלך ככה בעולם, הוא לא מבין את ההילה שיש לו מעל הראש. ובכלל להוקיר טובה ותודה. עשר פרחים לפני חגים ככה בשם כולם, איזה מכתב תמיד אחרי חופש שהם היו פרים, גם ילדים קטנים להביא איזה פרחים להגיד תודה על החופש שהשקענו ולקחנו אותם. שילה מאוד בית, מאוד, בקטע של אח טוב זה כאילו מצמצם, אבל כל כך מכיל, מייעץ, מוכן להירתם לכל דבר, קשוב. ההקשבה שלו באמת, בשנים האחרונות ככה גיליתי את הדבר הזה של ההקשבה, זו תכונה שקיימת בו ממש, בגלל זה גם המון חברים נדבקו אליו. אלה איזה זיכרון שלך איתו האחרון? נוגעת בנקודות רגישות.
יש לי פור של עוד חודש וחצי שלא ראיתי אותו, בגלל שהייתי בחול. אז כמעט שבועיים לפני ראש השנה, שבת אחרונה שלנו בבית, כשהוא מנסה לשכנע אותי לא לטוס לחגים, או שאם כבר אני טסה, אז שאני אחזור לסוכות. כי זה החג האהוב עליו. וכי הוא יודע שהוא יהיה ברגילה, הוא יהיה בבית, למרות שהוא אף פעם הוא לא מצליח לשבת בבית, אבל היה חשוב לו שאני אהיה פה. ממש. באמת, זה כאב לו כאילו. היה לו איזשהו מקור השראה לרצון הזה להיות מצטיין, לאהבה הזו לארץ, זה דברים שכאילו נדמה לי שאתה לא מדבר עליהם, אבל כנראה נחלתם אותם בפשטות בבית. אז אני חושב שהם היו השיח בבית כל הזמן, המשפחה תמיד תהילה, תמיד לא הלכנו לבית מלון, הלכנו לאוהל, ותמיד היה טיולים שבוודיות, בנחלים, שילה ספג את זה. ואני חושב שהוא ראה את התכונה הזאת של ארץ ישראל ודאי. הוא מאוד מאוד היה קליל. וההתלהבות הזאת, באמת התלהבות לטייל ולהכיר והסקרנות, וכל מעיין שהגענו, לא משנה מה היה העומק, הגודל שלו, זה פשוט מוריד את המכנסיים, נשאר עם בוקסר ולא משנה מה הגיל, זה פשוט צולל לתוך המים. היכולת הזאת היא להנות מהרגע, זה משהו שתמיד תמיד הסתכלתי עליו ככה במשהו שהרצתי אותו. יודעת, לפעמים אנחנו מדלגים מרגע לרגע כדי להספיק, ואצלו למדתי את התכונה הזאת של להנות מהרגע. אם היית צריכה להפוך את שאלו לתכונה, מה הוא היה? זה ממש קשה, אבל אני חושבת שפשטות. באמת הוא היה בלנון פשוט, כאילו. הוא אוהב אותך עם כל הפשטות שלו, הוא מחבק אותך עם כל הפשטות שלו. הוא מדריך בסניף עם הפשטות שלו, והוא תותח וכולם מעריצים אותו, אבל הוא לא יודע את זה, הוא באמת לא יודע את זה. הוא מבחינתו אדם פשוט. היה לו קטע שהוא היה מתיישב עליי. איפה שלא ישבתי על כיסא, בספה, פה, על הספסל כאן שאת רואה. עד איזה גיל? עד אתמול, מה שנקרא. עם האקדח, תמיד הוא היה עם אקדח, תמיד הייתי אומרת לו שזה מציק, הוא אמר שאני צריכה להיות חזקה. תמיד מתיישב, וגם יותר מזה. הוא היה מגיע אליי למיטה, שוכב לצידי, כל הסיפורים הקטנים, ההתייעצויות, וסתם אפילו לשתוק ביחד. בסוכות הייתה לנו ממש הזדמנות ארוכה, כי הוא היה ברגילה כל השבוע. אז היו לנו המון המון רגעים כאלה. איך את רוצה שיזכרו את שילה? שמח. כי השמחה באמת הייתה אחד המאפיינים המאוד גדולים שלו. היה שטופניק שלו, כמו שהוא ממש משובח. כל מיני חושבתי לעצמי, עוד לא יצא לנו לחזור הביתה. בכלל אני אומרת, איך הבית יראה לי שלו? ומה יהיה? ואיך נתמודד עם זה? ואיך נכיל את זה? כל דבר, כל יום, עם כל מפגש חדש עם משהו, כמו למשל חנכנו, ואז שוב, איך זה יהיה עכשיו? אבל דבר אחד אני יודעת, שאני רוצה שהבית הזה ימשיך להיות שמח. למה זה הכי נוגע בך כשאת אומרת את זה? כי ביחד זה עם שילה. אני
שהתמונה כאילו לא שלמה? ביחד עם זה עם שאלות, כשהוא איננו, זה צריך חסר. ברור לי שאנחנו ננסה לבלוע את המערך הזה מחדש. אבל נצליח.